בואו נעשה סדר בנושא הזמנת האמבולנס. אם אתם נתקלים במקרה חירום, חייגו 101 למגן דוד אדום, ארגון ההצלה הלאומי. תוך שניות ספורות יינתן לכם מענה על ידי אחד ממוקדני החירום שלנו. כל מוקדן או מוקדנית פה הם בעלי הכשרה רפואית של חובש או פרמדיק. המוקדן יבקש מכם מספר פרטים חשובים, על מנת לקשר ביניכם לבין צוות האמבולנס. שתפו פעולה עם כל השאלות, הן מצילות חיים. אל תדאגו, האמבולנס כבר בדרך אליכם. המערכת הממוחשבת של מד"א שיגרה את האמבולנס ואת כונני התגובה המיידית מארגוני ההצלה השונים, והם יגיעו אליכם תוך מספר דקות. במידה ויש צורך בהגעה של גורמי חירום וביטחון נוספים, לדוגמה, משטרת ישראל וכבאות והצלה, מוקדן מד"א יעביר את הפנייה לגורם הרלוונטי. מד"א פרס אלפי כונני תגובה מיידית בכל הארץ, והם יגיעו אליכם במהרה. ברכב ובאופנוע, על מנת לספק טיפול מיידי מציל חיים. המוקד שלנו יישאר איתכם על הקו ויספק לכם הנחיות על אופן ביצוע פעולות מצילות חיים. מד"א שלום מדברת לי. מד"א שלום מדברת נוי. במקרה הצורך, המוקדנים שלנו יסייעו לכם לאתר ולהפעיל דפיברילטור קרוב. שלא תצטרכו אותנו, אבל אם תצטרכו, חייגו 101. אנחנו כאן בשבילכם.